אני חושב. פה אנחנו, ואני הולך להצטרף אל חבר שלי שהוא עכשיו, הנה. אני עכשיו עומד לקריש. זה לא חבר שלי. ואני לא נכנס. אתה רגע, חבר שלי. אבל תזוזו פה. רגע, רואי, אני בא. לא. אנחנו ביוטיוב. אנחנו הולכים לעשות סרטון ביוטיוב. וגם עוד חבר שלי עומד להיות, וכל... ואתה לא איתי עדיין. הנה. סוף כל סוף אישור, אני אשים את יש לי בבל לשם, אשים את ליאון מוכנים, אחרי זה איך... ואנחנו עכשיו מתחילים את הסרטון עם בבל ועם ליאון. אנחנו כנראה איזה גביעים שאנחנו. זה סרטון הראשון. אגב, תחצו על הפעמות ובלייק. ותרשמו על האהובות. כן, היה חשוב לנו מאוד. יש פה קוד! בואו נתחבב עשיכם פה. מה זה? ואין לנו הגרלות כי אורי שלי לא מסכים לקנות. בוז! בבל! רואי בו. ותיכנסו הרבה לתגובות, זה חשוב. תרשמו את התגובות ואנחנו נקרא את כל התגובות שלכם על כל המשחקים שאנחנו נעשה. לא רק אני וחבר שלי שמשחק איתי, יש לי עוד חבר שהוא משחק איתי. עוד מעט. לא עוד מעט, מתי? לא! הלכתי לזוז! הוא עזר לחפץ אותי. באת להתלתי, אה? אבל אתה לא תהיה בשלי. בקפיטות! וזה לא רק אני וחבר שלי, אומייגאד, שלושה חברים, שמות שלנו זה רועי, עומר ונריה. זה לא רק, אז זה רק אנחנו. ואנחנו הולכים לגמרי עד לגמור את הסרטון. רועי, אני עומד למות! בתוך עוד שלוש דקות. רועי, לא. עוד שלוש דקות. אתה מקלים, רועי. הם עם 13, בואי נע. מה, יש איתנו אנשים את 13? אני אהבתי. אני ללחוץ על הפעמון, כמה שזה הרבה יותר, זה בלה. טלאי! זה טוב. אל תאכלי אותי. אני באמצע להרוג את הרובוט הגדול. נו, קח, קח את זה מהר. לקחתי. אין לי משלוף, זה עדיין לא עובד. עדיין? יופי, עכשיו תמות. נריה, עכשיו תביא לי עומד. כמובן שאנחנו הפעם נפסלים. בכוונה. במקום סיבי. עומר, קח. נפסלנו בכוונה רק בשבילך. לא, אני לא נפסלתי בכוונה. אני נפסלתי בכוונה. שחקו, שחקו. יפה. סקלו, תעשייה. זה הסרטון שלנו, אנחנו באמצע הסרטון. ואוקיי. יש לנו פה. זה. תפתח. כן, תפתח את זה, תפתח. תספר מי שבא לך. אני הייתי מעדיף את ליאון שיעלה רמה. טוב. מה שבא לך. ליאון. כן, נני. טוב. חולה על נני. כן, ככה הוא בטח יהיה רמה שבע וזה יהיה לי את הסטאר פאוור שלך. כן. אז אנחנו נצטרף עוד מישהו. כוח שש. אוקיי. תמיד. בואו נעשה עוד סרטון, אני יודעת מה מחליף את בבל ל... אוקיי, הנה בבל. הנה בבל. יאללה, בואו נתחיל. מהי נני? שים נני. יש לחבר שלי כמעט את כל הסרטונים. יש לחבר שלי את הסרטונים. תכתבו, חבורת המלכים. ואז יאללה... נריה משחק בפעם הראשונה. נריה... וגם תיכנסו לסרטונים שלו, כי זה היה לנו ממש... וגם לעומר עושה פליפים. אנחנו נעשה גם עוד סרטונים. כן, וגם... תשימו לו בתגובות ובפעמון, תחצו לו בלייק, יהיה לו מאוד חשוב. נכון, נריה? מאוד. רואי, אבל איך קראת על הסרטון? אין לי מושג. מה רשמת? היה לך כותרת? כן, זה כמו שלך. המלכים? כן. רואי, אני עוקב אחריך. אני חייב גם את המצלמה הזאת. זה בעיה נורא לי.
אבל את רואי, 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 אחרי זה אני אעזוב לשנייה לעשות את גם הצלמה הזאת. טוב? טוב. רק להוריד וזה בטח לא לעבוד בבת. לא, זה לא, אתה צריך למחוק הרבה משחקים בשבילה. אני מחוק רק את הזה. לא, אתה צריך לחוק הרבה. לא, מחקתי מיליון. נשאר להם נראה לי 3 משחקים, לא מלא. 5. לא זוכר. זה לא חבר לי? דרך. לא, הוא עלי פסדים 6. לא הודעתי. אוי, יש מסכים? שבו הרגנו. לא, לא, יש פה ניתה על 10. אומר לא, אומר לא. תרוג את המקס. לא, מקס, המקס איפה, איפה? מקס, המקס. תביאו לי. לא, אין לי הרבה אחוז. לא, הלך לשחק בעת. תבטין תוך כדי, תבטין תוך כדי. תבטין. כדאי לשחק. יופי. עומר, בוא אני עוזר לך. אני מעיף אותו, אוקיי? אל תדאג, פיצחתי. בואו, אנחנו באמצע. עוד שש, עוד כמה דקות עד שיגמר לנו הזמן של הסרטון. הנה, ברלי עם 2 בא אלינו. פלוס קולט, שהם לא מפחידים אותנו. אנחנו ב-10, והם לא יכולים להתמודד איתנו. מה? שיט. עומר, אולי אני אפסיד. אוקיי? מה? הבועה שלי עשרה לנו! בואי, אני שנייה עוזב רק בשביל הזה. גם לך, יש לי 19. כן, עכשיו אנחנו גומרים את הסרטון שלנו. אוי גאד, השגתי 200 דמג'. מה זה אומר? אני עוד מעט חוזר חברים, אני רק מוריד גם את התוכנה. אבל אחרי זה אנחנו עושים עוד סרטון. אני יוצא מהסרטון עכשיו. לא, צריך. אני תעסיק אותם. מה חשבת? אני לא מסגר, לא. לא, לא, ביטול. מה חשוב באנגלית? אנחנו כבר נעזור עליכם, חברים. גמרנו כבר את הסרטון. הסרטון הבא נתראה, ביי. תראה זה. מה זה?